שלום, ברוכים הבאים לפינתנו החדשה, ספורט ספירלה. בפינה אנחנו נסקר מעט מאירועי הספורט שקורים במועצה, ולכבוד הקיץ אנחנו על חוף הים. חוף ים זה גלישת גלים, וגלישת גלים זה אלון קפלן. שלום אלון. אלון. קודם כל תציג את עצמך. אוקיי, אני אלון קפלן, אני עובד פה בימייה כבר 10 שנים. בשנים האחרונות עיקר הפעילות פה בימייה זה גלישת גלים וגלישת רוח. אז זה מה שאני עושה, מדריך גלישה, בעיקר עם ילדים. אני מתעסק בים מילדות, מגיל 11 בערך. גדלתי לחוף הכנרת, פה במעגן מיכאל למדתי לגלוש גלים. ואני משתדל כל יום לעשות מה שהים אומר לעשות. יפה מאוד, אלון, והילדים שאנחנו רואים פה מאחורה, מה הם בדיוק עושים פה? גולשים גלים, עוד מעט יוצאים להפסקה, אוכלים קצת פירות, ואחרי זה גם גולשים רוח, מפליגים קצת, קצת קייקים, עושים כיף. אני מבין שהכל זה במסגרת איזשהו חוג של המועצה? כן, במהלך שנות הלימודים יש חוג בשעות אחרי בית ספר. מגיע ילד שלא יודע כלום, איך הוא בעצם מתחיל ללמוד לגלוש גלים? אנחנו מתחילים מאפס, מכירים בהתחלה את הגלשנים, איך סוחבים אותם בחוף, איך נכנסים איתם למים, איך הולכים איתם במים, כל הדברים הכי בסיסיים, קצת כללי בטיחות, התנהגות במים, איך להימנע מהתנגשויות, מה לעשות כשיש זרם, חוטפים קצת מכות מהגלשנים לפעמים, זה חלק מהמשחק. לומדים גם לעשות חימום ומתיחות לפני גלישה, שהם חלק מהעיסוק בספורט הזה. לומדים לאכול ארוחה בריאה של פירות ולא רק שוקו ולחמניה. ונכנסים לעולם הזה הנפלא שנקרא גלישת גלים. מאיפה אתה? מכרם מהר"ל. אני מכרם מהר"ל. ואני מזיכרון. רביד, מאיפה? מקדימה. על קלי סלייטר שמעת? כן, בטח. מה אתה יכול לספר לנו עליו? הוא אלוף העולם, הוא היה אלוף העולם, 6 שנים אני חושב, והוא היה אלוף העולם כאילו בגיל הכי צעיר, ולא זוכר יותר מזה. אני מניח שגם אתה מאוד נהנה מהמקצוע הזה. כן, זה מאוד כיף, זה פעם ראשונה שלי, אבל זה ממש כיף. אנחנו די מורים כאן, אנחנו מראים דוגמה לילדים, איך בעצם גולשים, ואנחנו לא רק עומדים, אנחנו גם עושים פינות ותרגילים. מה נותן לכם החוג הזה חוץ מללמוד לגלוש? איזה ערכים מוספים? סתם נורא נחמד ולבוא לגלוש כאן עם כל החבר'ה, ו... נורא נחמד. If everybody had an ocean across the USA, תוך כמה זמן אתה מעריך שמי שילד מתחיל את הקורס הוא כבר עומד על הגלשן ויכול לתפוס גלים? יש ילדים שמצליחים כבר ביום הראשון. יש כאלה שלא כל כך הולך להם בגלישת גלים, אבל מוצאים שהם טובים בגלישת רוח או במפרסיות. והכי טוב זה אלה שעושים יותר מדבר אחד ומצליחים. אני רואה שיש פה גם בנות שהן לא פחות טובות. מה אתה יכול להגיד לי על המין הנשי בתחום הזה? זה מותאים גם לבנות באותה מידה שמתאים לבנים. הרבה פעמים בנות לומדות יותר טוב מאשר הבנים, כי יש להם כנראה יכולות למידה יותר טובות, אין מה לעשות. חשוב לדעת שהעיסוק הזה דורש הרבה התמדה והרבה תרגול. זה לא משהו לעוברי אורח, אלא צריך להישאר הרבה זמן. ומי שמתמיד, אז לומד ומתקדם ומפיק את הדבר הכי חשוב, שזו הנאה. כמו שאנחנו רואים, יש גם ענפי ספורט טיפה יוצא דופן. אין כמו הקיץ להתחיל את העונה בים, בספורט המעניין הזה. ואיך אומרים, אולי אחד מהילדים שראינו כאן יגדל ויהיה הקלי סלייטר הבא. Everybody's gone surfing, surfing USA.